קהל קדוש. 24,068 מספר ההרוגים מאז קום המדינה. על פי הלכה לא סופרים אנשים, כדי שלא נהפוך אותם לחבילה אחת, כל אחד זה עולם מלא. כל אחד בשבילו נברא עולם. אבל בכל זאת יש למספר משמעות, 24,000. פגשתי השבוע את מורנו, שמואל מורנו, אחיו של סגן אלוף, עמנואל מורנו, שנהרג בלבנון. הוא אמר לי, אתה יודע, המספר הזה, 24,000, בימים האלה מזכיר משהו. כן, תלמידי רבי עקיבא. שהם, הם מתו כי לא נהגו כבוד זה בזה. הם, זה הסיפור האחרון לפני שעם ישראל מתרסק בחורבן בית שני, ויוצא לגלות של 2,000 שנה. עוד היה צ'אנס, מרד בר כוכבא, כמה שנים מצליחים לדחוק את הרומאים החוצה. אבל בפנים, בתוכנו, לא התגבשנו. ותוצאה הייתה מרה, מרה מאוד. 24,000 שלא ידעו לקיים את ואהבת לערך כמוך. אומר לי, מורנו, ה-24,000 האלה הם לא חללים. וביניהם מזכיר את אחיו. הם גיבורים, הם אמיצים, הם אנשים שלא רק דיברו על ואהבת לרעך כמוך, אלא עשו אותו. אנשים מהדרום נלחמו בצפון, אנשים מהמזרח נלחמו במערב, אנשים באו מהנגב לשמור על צפת, באו מצפת לשמור על עוטף עזה. מכוח מה? מכוח הצו, צו 8? מכוח ואהבת לרעך כמוך האמיתי. זה הכוח שבזכותו אנחנו פה יושבים, בני חורים, משוחררים משעבוד מלכויות. זה סיפור אחד שהיה לי השבוע. סיפור שני, שמספר עד איפה מגיע ההד של המסירות נפש של כל אלה שראינו פה עכשיו. סיפור השבוע, זה נשמע סיפור דמיוני, אבל זה סיפור אמיתי. באו אליי שני אנשים מקוריאה, דרום קוריאה. שמענו, קראנו, אף פעם לא היינו שם. מדינה עם 50 מיליון תושבים. אומרים לי, אנחנו התגיירנו, ואנחנו רוצים לתרגם איזה ספר שעוסק בפלא שנקרא עם ישראל. הם אמרו לי, אנחנו ראינו את הפלא שלכם, שאתם חיים בו, אולי לא שמים לב, נראה לכם טבעי. אבל זה פלא. פלא איך מעטים קמים על רבים ומנצחים אותם. בתש"ח, בששת הימים, ביום כיפור, התרגלנו. אמרו לי, תשמע, זה לא טבעי. אין דבר כזה בעולם. כל מה שקורה אתכם, זה פלא. אנחנו מסתכלים עליכם, אנחנו רואים איך אלוקים מנהל את העולם. יש הד לקורבנות האלה. יש עד לגיבורים האלה, לגבורה הזאת. יש עד לאומץ, יש עד לאמונה. המעשים האלה מהדהדים מסוף העולם ועד סופו. אומרים לשני הקוראנים האלה, יש לנו יעד. אנחנו רוצים לספר את הסיפור שלכם ל-50 מיליון קוראנים. פחדתי שכולם יתגיירו. אבל כן, הם אומרים זה פלא, באמת זה פלא. כל אחד מ-24,068
הוא פלא. הוא פלא. הוא לא חלל, הוא גיבור. הוא להבה, אור. הוא עוצמה. הוא דרך, הוא מתווה דרך. זה כואב, אבל אנחנו גאים בהם. זה כואב, אבל אנחנו הולכים לאורם. זה כואב, אבל הם עמוד האש שעלו לפני המחנה. יהי זכרם ברוך.